אוקיי. שעון יוצא לדרך. וואו, איזה עומק. יפה, יפה. כל הכבוד, כל הכבוד. You can do it. כן, הנה זה עובד. וואו, יצאו. הוא גם עובר? זה נראה בזווית מפחידה קצת. כן. כן. אוקיי, שלישי יוצא לדרך. מעניין מי מהם זה אופיר. בזה, אבל איך, עם האופנועים לא מתאים, נכון? תצטרכו להיות בג'יפ כולכם. כן, אז זה רק אחד נשאר. אחד שנשאר, יפה. יפה מאוד. עבר עוד אחד.